עכשיו לפני סיום, קצת מוזיקת מלחמה. נאמר שלום לזמר והיוצר ברק גרוסברג. שלום ברק. אהלן, שלום, מה שלומך? אני בסדר גמור. לאחרונה אתה הוצאת השיר יחד עם יעקב בליניק, ניצול ממסיבת הנובה. תספר לנו על העבודה המשותפת, על השיר המשותף שלכם, בטח לאור האירוע המאוד קשה שהוא עבר. נכון, אז באמת הוא חבר שלי הרבה שנים, באמת שיהיה בריא, שהשם ישמור אותו. אני באמת הוצאתי שיר בעקבות התשיעי באוקטובר, אני חשוב ככה לתת איזשהו שיר מחזק באמונה, ושייתן לאנשים תקווה, ותדעת, קצת מרגוע בזמן הזה. ובאמת יצרתי קשר עם יעקב, ובאמת הוא הסכים להשתתף, גם הוא השתתף מקליט, רואים אותו באמת ככה הולך בכיכר החטופים, שוב להזכיר שחלק מחבריו עוד חטופים בעזה לצערי, השתתף בקליפ, וכל הקליפ בעצם מראה את ההתמודדות שלו היומיומית, בוא נאמר לצד הטראומה, הקשה, כן. מאז משהו עבר, וזהו, ובאמת המסר שיהיה טוב. כן, אנחנו רואים גם בקליפ, אנחנו רואים גם במסך ברק את הקליפ, שככה משלב בין החוויה המאוד מאוד קשה הזאת בשדות, שמדמות את אותה בריחה מהמסיבה, ומצד שני את ההליכה ברחובות תל אביב, כמה קשה זה להתמודד עם הפוסט טראומה, אין מילה אחרת. נכון, מה שהוא עבר ומה שכולנו עוברים זה משהו בלתי נתפס, ואני חושב שאנחנו המוזיקאים, האומנים, אנשי הרוח, המטרה שלנו לרומם את העם, לתת אנשים תקווה ושמחה ואמונה ש... בעזרת השם עוד רגע הכל נגמר, אנחנו נדע את החטופים בבית, וכל אמן. כן, ואתה משלב בין מצד אחד רוק ובין עולם היהדות, ומופיע לא מעט גם בקרב קהילות יהודיות בעולם. איך זה בזמן שאנחנו במלחמה, בצל ביקורת מאוד מאוד גדולה על ישראל, גם אנטישמיות ברחובות? נכון, זו שאלה טובה. אני ברוך השם, מאז 7 באוקטובר זכיתי להופיע 3 סיבובים באמריקה, חזרתי לפני שבוע מניו יורק, היה לי ממש מופע בניו יורק, בלוג איילנד, ככה ממש 7 באוקטובר, כל השירים עם שמות של החטופים, של הנספים, והסתובבתי במנהטן ובכל המקומות כיהודי לכל דבר, עם כובע, עם ציצית, עם זקן, ואנחנו גאים במי שאנחנו, ואנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. וזהו, ואני לא הרגשתי את זה, דווקא ראיתי הרבה תמיכה למען האמת. ומסמכים יהודים, תסכים יהודים, שגרים בחו"ל לא תמיד יודעים מה אנחנו עוברים פה, אני גר בתל אביב, היינו פה אזעקות השבוע, לא ממש יודעים מה אנחנו עוברים, כאילו שהם מזדהים איתנו, ככה הגעתי להם, נתתי להם באמת את הרקע ואת ה... בוא נאמר, את התחושה הקטנה אפילו, מה זה אומר להיות ישראלי בשנה האחרונה, ועם כל השירים שרלוונטי למצב, גם שירי תפילה וגם השיר שלי, ושירים שהם מדברים על באמת על המצב, על ההתמודדות. כן, הנה ברק, אתה מדבר על המלחמה וההתמודדות, וכבר עכשיו, בזמן שאנחנו מדברים, שוב, אזעקות בצפון, אנחנו, כן, גשר הזיב, נהריה, בן עמי, קברי, כן, זאת המציאות שאנחנו חיים בה, ברק גרוסברג, כן. בוא נאמר שמי שגר בניו יורק או בקליפורניה או וואטאבר, הוא לא כך... יודע, זה נראה מהצד, תדעת, רואים את החדשות, מה קורה, מה לא קורה, אבל באמת, באמת, אי אפשר להסביר את זה לך אחד, זה מציאות בלתי נתפסת. כמו שאמרתי קודם, נקווה שהיא תסתיים בהקדם, בעזרת ראש השנה, עוד יומיים, אז אנחנו יודעים שכשאנחנו מתפללים בראש השנה, אז הקדוש ברוך הוא יקשיב לתפילתנו בעזרת השם. כן. תודה רבה לך שהיית איתנו. בוא נשמע באמת קצת את השיר. אז בואו ותגע שכל מה שקורה הוא לטובה, גם אם זה קשה, אני בטוח ש אתה תמיד כאן, אתה תמיד כאן. כן, כל מה שקורה הכל לטובה, כך המילים. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם. שבת שלום, חג שמח. חג שמח, כן, חג שמח. כן, אנחנו...